אז כתוב בירמיה, ירמיה אומר, עד מתי תתחמקין הבת השובבה, כי ברא השם חדשה בארץ, נקבה תסובב גבר. זה הפסוק. רבי נתן מתחיל להסביר עליו, הוא פירש רש"י שמה, בפסוק לעניין תשובה, וזה לשון רש"י. תתחמקין, תסתרי ממני שאת בשה לשוב אליי, מפני דרכך. אז אומר רש"י, שהפסוק הזה מדובר, מה זה? מדובר בו על התשובה. שהקדוש ברוך הוא אומר, עד מתי אתם תתחמקו בגלל העוונות שלכם לחזור בתשובה. הנה חדשה נבראה בארץ, הוא אומר, מה זה החדשה? שהנקבה תחזר אחר הזכר. לבקשו, כן? שיסענה, לשון, הסובב בעיר הבקשה. עד כאן לשון רש"י. לכאורה רש"י לא מובן, מה הוא מדבר? מה זה נקבה סובב גבר? עד עכשיו מי מחפש את האישה? הגבר. כתוב, הגמרא אומרת, שלעולם מי שנאבד לו משהו מחסר הרי עבד דתו, והאיש היא נאבדה ממנו כי היא יצאה מהצלע שלו, כל הזמן מחפש את הזיווג שלו, אז הוא צריך לחפש. אבל הוא אומר עכשיו פה, ירמיה אומר, עכשיו יהיה משהו חדש. מה? האישה היא תחפש את הגבר. היום זה הדור ככה היום. כן, זה לפי הפשט. אבל זה לא הפשט, הפשט זה פה מדובר על התשובה. זה לא עובד ככה. מה ש... אולי אצלך שמעון, מהיופי שלך והכובע שלך, אולי אצלי זה לא עובד ככה. אז באמת רש"י... טוב שזה ככה. אני תחמר, אבל זה נגמר. כן, אז רש"י באמת, מה הוא מפרש? רש"י מפרש שכל הפסוק הזה מדבר על מה? על התשובה. מה זאת אומרת? רש"י מסביר, עד מתי אתם תתחמקו ממני לחזור בתשובה? למה? בגלל העוונות שלכם. עד מתי? כי בן אדם שיש לו עוונות, העוונות שלו מרחיקים אותו מלבקש מהשם. למה? הקליפות סגרות אותו. כי בן אדם רואה שאני מתפלל, ואני רוצה לחזור בתשובה, וזה לא הולך. נופל עוד יותר. יש כלל. כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. אתה מתחזק, זה לא תדעו לכם, יש כלל. בן אדם שהוא רחוק מהיהדות, אין לו יצרה, הוא מונח בשם, הוא מונח שם. עכשיו, בן אדם שרוצה להתחיל להתקדם, אז מתחיל המלחמה. מתי מתחיל הבחירה? מתי שבן אדם שלא בוחר, שבחר לא להיות יהודי, בחר לעשות מה שבא לו, הוא לא נמצא בבחירה. זה לא מבחירה, הוא עושה מה שהיצרה רוצה, איתו הוא עושה. בן אדם, מתי התחיל הבחירה? מתי שאתה יודע זה מותר ואסור, ויש לך עכשיו בחירה. יש עכשיו ניסיון, אתה יודע, אתה לומד, אתה מבין, זה לא בסדר, אתה תפוס בדבר הזה. עכשיו, בן אדם תפוס באיזה דבר, והוא צועק להשם, תוציא אותי, כן? והוא לא יוצא מהמקום הזה, זה מבלבל אותו, הוא קשה לו לחזור בתשובה. אז ברור למה, אל תתחמקו, מתי תתחמקו ממני מהתשובה שאתם רוצים לעשות? ככה רש"י אומר ככה. אז הוא אומר, עד כאן לשון רש"י, ולכאורה מה העניין, אומר רבי נתן שואל שאלה יסודית על הדבר הזה, לכאורה מה העניין נקבה תסובב גבר, איך רש"י פירש את זה, מה העניין הזה, נקבה תסובב גבר, שנקבה תחזור אחרי הזכר לעניין התשובה, מה העניין זה? מה זה שהנקבה תחזור אחרי הזכר, אתה חבר לי זה לתשובה, מה קשור? טוב, כתוב בפסוק שהנקבה תחזר אחרי הגבר, מה זה קשור לתשובה? אך על פי הנעל, אני באמצע, אנחנו פה בסעיף ח"ו, אני לא מתחיל לכם את כל ההלכה הזאת, אז הוא מתחיל לדבר לפני זה על העניין, עכשיו הוא יסביר את זה. מבואר היטב, כי איש ואישה, זכר ונקבה, שורשם למעלה, במקום גבוה מאוד, שכל הייחודים העליונים תלויים בהם. במה? באיש ואישה. איש ואישה. רבי מאיר אומר, למה ניתנה תורה? לעשות שלום בין איש לאשתו. שמעתם? למה ניתנה תורה? לעשות שלום בין איש ואשתו. למה איש ואישה זכו שכינה ביניהם? לא זכו אש ביניהם. כן? כי אם תוריד מהאיש את היוד והי, תוריד מהאישה, זה אש ואש. כן? אבל עכשיו הוא רוצה להגיד לנו שמה זה האיש ואישה? האיש והאישה בשורש שלהם הם גם יותר עמוק. וכמובן בכל ספרי הזוהר הקדוש וכתבי האריז"ל, והם בבחינת הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל. איש ואישה זה הקדוש ברוך הוא והשכינה. כל מה שאנחנו אומרים לאחד שכינתה, לאחד את השכינה עם הקדוש ברוך הוא, זה איש ואישה. כי כל מה שאנחנו מדברים בספירות, מדברים על זיווגים, מדברים על חיבורים, על כל העניינים האלה, על מה זה מדובר? זה על איש ואישה. עכשיו אנחנו נבין שאיש ואישה זה גם כן יותר גבוה. עכשיו, איש זה התורה, והתפילה זה אישה. למה? אליהו הנביא אומר, תורה, איך הוא אומר על התפילה? התפילה זה עבודה שבלב, נכון? והתפילה זה הכוונה אישה, הנה עכשיו אנחנו נקרא את זה. אז הוא אומר, והקדוש ברוך הוא, והם בבחינת תורה שבכתב,
ותורה שבעל פה. שהם בבחינת תורה ותפילה. כזה, גם תורה שבכתב, תורה שבעל פה. למה? התורה שבכתב, לא יודע. התורה שבכתב היא בחינת זכר, היא בחינת קודשא בריך הוא. תורה שקיבלנו מהשם. התורה שבעל פה זה בבחינת אישה. כי תורה ותפילה הם בחינת תורה שבעל פה, כי עיקר שלמות התפילה היא כשעושים מהתורה תפילה. עכשיו, כל השיעור הזה אנחנו מתחילים לדבר על העניין הזה של התפילה. מה זה תפילה בעצם? ומה זה לעשות מהתורות תפילות? רבנו אומר שעיקר התיקון של כל העולם עכשיו, זה תלוי בזה. כמה שבן אדם יותר יעשה מהתורה תפילה. עכשיו, מה זה קשור לתשובה? תראו איך כל זה מתחבר. כל מה שאמרנו עכשיו, כל זה יתחבר ונבין מה זה בעצם, איך באמת מתפללים. מה זה להתפלל? שזה בבחינת תורה שבעל פה. כי אי אפשר לעשות בשלמות תורה ותפילה, כי אם על ידי בחינת תורה שבעל פה. למה דווקא תורה שבעל פה? למה לא תורה שבכתב? כי התורה שבעל פה זה תורה שבעל פה. כל מה שאנחנו לומדים שהוא לא בכתב כביכול, לא בספר תורה, זה נקרא תורה שבעל פה. כל הזוהר, קבלה, כל זה תורה שבעל פה. גמרות. היום הכל נכתב. פעם זה בעל פה היה, לא היה. כן, זה עדיין בעל פה. לא, זה עדיין נקרא בעל פה. למה זה עדיין בעל פה? כי אם אתה תיקח את הספר ואתה תלמד, תנסה להבין, אתה לא תבין כלום. אתה צריך לקבל ממישהו שקיבל ממישהו את ההבנה איך מפצחים את הקוד הזה. שאיך מסתכלים. זה עדיין נשאר בגדר בעל פה. בדיוק, למה? כי זה כל הזמן, למה התורה שבעל פה? כי לכאורה המילה הזאת היא גם לא מובנת. מה זה תורה שבעל פה? תורה שבעל פה, הכוונה היא שמעל הפה. מעל פה, נכון? התורה שבעל פה, הכוונה התורה שמעל הפה. למה? איפה התורה הזאת מתחדשת? בתוך הלב של הבן אדם. התורה שבעל פה זה משהו, זה לא אקסיומה. התורה שבכתב, כביכול אתה לא יכול להזיז ממנה, אתה לא יכול לכתוב כלום, אתה לא יכול לשנות שום דבר, אתה לא יכול להוסיף, אתה לא יכול לגרוע. כן? זה כביכול אקסיומה, אבל זה גם לא אקסיומה, כי זה כל הזמן מתפרשת. אבל התורה שבעל פה היא בכלל לא אקסיומה, למה? היא לא נגמרה. זה שנכתבה הגמרא ונכתב הזוהר ונכתב הזה, זה לא נגמר. זה לא זהו, ויש לנו, אלא שזה כל הזמן, זה כמו מעיין מתגבר, ועוד הפעם יוצא ויוצא עוד ועוד ועוד ועוד. אז הוא אומר פה עכשיו, כי אי אפשר לעשות בשלמות תורה מתפילה, כי אם על ידי בחינת תורה שבעל פה. שהיא בבחינת כלליות כל החידושים דאורייתא, כמו שאמרתי לכם, כל החידושים שמחדשים כל אחד ואחד, שכולם נמשכים בבחינת רוחו של משיח, שזה שזכה להתחדשות הצורה בתכלית השלמות, שהוא בחינת אורייתא דעתיק סתימה. מה זה תורה? זה נקרא, יש את התורה הזאת שיש לנו עכשיו, שהיא נקראת תורה שהיא בחינת עץ הדעת טוב ורע. התורה שלנו היום זה בחינת עץ הדעת טוב ורע. אבל יש תורה דעתיק סתימה. מה זה דעתיק סתימה? זה תורה שעתידה להתגלות, זה האור הזה שכתוב תורה חדשה מאיתי תצא, זה לא שיצא תורה חדשה, חס בשלום. זה אורח. מה קורה? מזמן לא ראינו אותך. הוא בא ברגל. כן. הוא גר קרוב? יפה. באנו לך קלאב. אתה רואה? זה לא בא אליו. אני ממש מופתע. תראה לך השולחן של חבול. כל אחד מיועד לו את המקום שלו. ראית? אז אמרנו שזה בחינת תורה דעתיק סתימה. תורה דעתיק סתימה זה תורה של עתיק. עתיק זה אמרתי לכם פעם, זה נקרא ספירת הכתר. זה נקרא תורה של חסד, תורה שאין בה, זה מה שכתוב אצל דניאל, שהוא ראה את הקדוש ברוך הוא יושב, ויראה את עתיק יומין, והוא ראה את עתיק יומין יושב, והשיער שלו כאמר נקה, כאומר נקייה, כמובן אומר לבנה כזאת, רחמים, שיא הרחמים. זה תורה דעתיק סתימה, זה תורה של רחמים שמתגלית עכשיו. והתורה הזאת, על ידי התורה הזאת, כל אחד יכול לצאת. מה זה התורה הזאת? זה לא תורה חדשה, אלא הבנה חדשה בתורה. כמו שרבי שמעון בר יוחאי גילה סודות כאלה שבתורה, מה שמשה רבנו לא יכל לגלות, ואחרי זה בא הארי הקדוש, שבא פירש את התורה של הזוהר, ובא הוריד אותה לקבלה ממש, לספרים עם עומק, כן? ואחרי זה בא הבעל שם טוב. הבעל שם טוב הוריד עוד, פתח עוד בתורה. זה הכוונה, כל פעם זה נפתח יותר ונפתח יותר ונפתח יותר, עד שכולם יכולים למצוא עצות, כל אחד יכול למצוא עצות, איך הוא גם יכול להתקרב לשם יתברך. מהמקום שהוא נמצא, לגלות לנו כזה אור כזה גדול, שבכל מקום שבן אדם נמצא, הוא יכול לגלות תורה. כי באמת, באמת, הבן נחמן אומר שהכל זה תורה פה. כל מה שאתה רואה פה בעולם זה תורה. זה שבן אדם יש לו צרה, אמרתי את זה פעם, זה שבן אדם יש לו צרה, הצרה היא לא באה בשביל שבן אדם עכשיו יתפלל ויפתור את הצרה.
הצרה באה בשביל התפילה. הצרה באה בשביל הנקודה אותי שתחזור בתשובה. זה לא הפוך. זה לא קרה משהו, אז עכשיו צריך לחזור בתשובה. לא הפוך. כל מה שקורה איתנו זה בשביל שנתעורר. כל מה שהשם עושה מסובב איתנו זה בשביל הנקודה הזאת. זה בדיוק הפוך לגמרי ממה שאנחנו תופסים. אני חושב שאם יש לי צרה, אז עכשיו צריך להתפלל. לא, הצרה באה בגלל שבורא עולם רוצה שאתה תתפלל. זה הנקודה. וכל מה שאנחנו רואים פה בעולם הזה זה תורה. כי בכל דבר אתה יכול ללמוד איך להתקרב לשם. כל דבר שבורא עולם עושה פה, זה הכל רמזים להתקרב אליו. רבנו אמר שכל יום הקדוש ברוך הוא שולח מחשבה, דיבור ומעשה, לרמז לבן אדם להתקרב אליו. קורא לו קריאות. רק מה קורה? אנחנו לא שומעים את הקריאה הזאת. כתוב כל יום יוצאת קול מהר חורב וצועקת ומכריזה, עד מתי פתאים תאהבו פתי? עד מתי אלה שמתפתים בעולם, באבלי העולם הזה, עד מתי תמשיכו להתפתות? הרי אתם יודעים שכל הפיתויים האלה זה דמיונות, זה לא אמת. הרי אתה נפלת בזה עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, אתה רואה שזה לא זה אמת. עד מתי אתה מתפתה? כי היצר הרע הוא כל הזמן, הוא נראה לבני אדם כמו אחד כזה שרץ ברחוב וצועק יש לי. לכל אחד הוא צועק לו, יש לי את מה שאתה רוצה. לכל אחד היצר הרע צועק לו, יש לי את מה שאתה רוצה, וכולנו רודפים אחריו. ובסוף מה? רואים שלא היה לו כלום, סתם רדפנו אחריו. כן? אז הוא אומר פה רבי נתן, שזה תורת דתיק סתימה, ועל ידי חידושין אלה, יהיה נמשך זה הדרך בשלמות בעולם לעשות מהתורות תפילות. זה מה שהמשיח יגלה לנו. המשיח יגלה לנו כזה אור, כזה גדול, בתורה שבעל פה, שעל ידה אנחנו נוכל להתפלל בעצם. פתח לנו דרך כזאת שנוכל להתפלל. כי באמת, מה הקשר שלי עם בורא עולם? תפילה, נכון? אבל אם בן אדם עכשיו רק מתפלל, והוא לא לומד תורה שבעל פה, אז על מה הוא מבקש? הוא מבקש רק את מה שחסר לו. תן לי אוכל, תן לי לשתות, תן לי מכונית כזאת, תן לי בית כזאת. גם יבקש, גם יגיד תודה. הכל טוב ויפה, הוא גם לפעמים אומר תודה, אבל הוא לא יודע מה לבקש. התורה היא מגלה לך מה לבקש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא. אמן. וזו הדרך בשלימות בעולם לעשות מהתורות תפילות, ואז לא נתבייש. למה? כי מה יהיה? אז לא נתבייש לשוב לשם יתברך. אפילו אם עשינו מה שעשינו. זה כל הנקודה. שבן אדם ילמד כזאת תורה חדשה, כאלה חידושים, שהוא כבר לא יתבייש מהחטאים שלו. הוא יכול לבוא לשם ולהגיד אותה, אני ככה וככה, עשיתי ככה וככה. בן אדם מתבייש מהחטאים שלו, אז הוא לא מתקרב לשם. התורה הזאת שאנחנו עכשיו נלמד, כי זה בעצם התורה הזאת. מה שאנחנו עכשיו לומדים, זה התורה הזאת שמלמדת אותנו איך להשיג את זה. זה התורה דתיק סתימה. הכוונה היא שאנחנו נתחיל להאמין באמונה כזאת, שנוכל להתפלל לשם ולא נתבייש מהעבירות. אז אם בן אדם לא יתבייש מהעבירות שלו, מה יקרה לו? הוא יוכל כל הזמן לעשות תשובה. מה זה בושה מהעבירות? אני אסביר את זה. בן אדם עכשיו... ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פלאים. אמן. בן אדם, סתם ניתן דוגמה. בן אדם עכשיו התחיל להתפלל על מידת הכעס, כן? עכשיו הוא מתפלל על זה שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, הולך עם זה, מהתפילה הזאת, מתפלל. מה קורה לו? כל פעם הוא נופל לכעס יותר גדול. כל פעם, אמן. כל פעם הוא נופל לכעס יותר גדול, ויותר גדול, ויותר... ואז בסוף מה קורה לו? בסוף מתבייש לבוא לשם יתברך. נראה לו שמה, אתה עושה צחוק מעצמך, נכון? כן. עושה צחוק מעצמך, נבוא לשם יתפלל. תראה כמה פעמים אמרתי לשם, הבטחתי לו הבטחות, אמרתי ככה, נכון? בסוף מה קורה? הוא מפסיק להתפלל על זה. הוא מפסיק להתפלל על זה. פעם אחד רבי נתן צריך לדעת שזה הדרך. פעם אחת רבי נתן, רבנו אמר לו שהוא צריך להיות בשמחה בשבת. צריך להיות בשמחה בשבת. עיקר שבת זה להיות רק בשמחה. אז כשרבנו גמר את השיעור איתו, וחיזק אותו בזה, אז רבנו אמר, עכשיו יהיה לך הרבה מראה שחורה. למה? כי ככה זה. ברגע שאתה יודע על מה אתה צריך להתחיל להתפלל עכשיו, מה קורה? עכשיו היצר מתחיל להילחם איתך, עכשיו מתחיל להילחם, ויש לנו גם כלל, ככל, התורה גם לימדה אותנו כלל, כל דבר שהוא נחשק, אם אני רואה לפי המניעות שיש לי לדבר הזה, זה בכוונה עושים לי בשביל להגיד לי, תשמע, מה שאתה מבקש זה דבר יקר, תמשיך. תמיד צריך לדעת שכמו פה בעולם הזה, שאם אני רוצה עכשיו ללכת להסתדר איזה משהו, יש לי איזה חוב, אני צריך להסתדר איתו, אני צריך ללכת להוצאה לפועל, ואני צריך להסתדר איתם, ולשלם פה קצת, לעשות תשלומים, לעשות עניינים, נכון? אותו דבר ככה בשמיים.
צריך לדעת, כמלכות דהרה, כמלכות דרקיע. אתה רוצה לפתור בעיות? יש רק דבר אחד, סך תפילות. יש לכל דבר כמה תפילות אתה צריך להתפלל עליו. כמה רצונות, כמה כיסופים, כן, כמה... פעם אחת רבי יצחק בנדר אמר ששני אנשים, שניהם שווים, למדו אותו דבר, היה להם אותו יראת שמיים, באמת שווים, נראה אותו דבר. עבדו את השם ככה ביחד, עולים לשמיים, שניהם אומרים להם, אחד אומרים לו, אתה מגיע לך, היכל בגן עדן, מקום כזה וכזה. אז ההוא השני אומר, ואני איפה ההיכל שלי? אתה לא בגן עדן, אתה ההיכל שלך במקום למעלה. אז ההוא אומר, מה? אבל אני והוא היינו ביחד. במה הוא עשה? הוא אומר לו, אז אמרו לו בשמיים, הוא עשה עוד הנחה אחת. אתה יודע מה זה הנחה אחת? כן. עוד הנחה. שבן אדם עושה עוד הנחה, עד מתי? כמה זה יקר בשמיים? אנחנו פה מסתירים מאיתנו, אנחנו לא מרגישים פה כלום שאני פועל. לא מרגיש פה שום דבר, אני פועל, עושה ולא עובד. אם היום גלים לי, אז זה לא היה בחירה. אז הוא אומר פה רבי נתן, ואזי לא נתבייש לשוב לשם יתברך, אפילו אם עשינו מה שעשינו. ואפילו אם אנחנו עכשיו, כמו שאנו יודעים בעצמנו, כל אחד ואחד, אף על פי כן, על פי הדרך הזאת לעשות מהתורות תפילות, הנמשך עתה מבחינת נתנוצצות משיח, שמתנוצץ לבוא במהרה בימינו, כי בוודאי לא יתמהמה עוד חס ושלום, כמו שהתמהמה עד הנה. ועל פי הדרך הזאת אנחנו יכולים כולנו, איכשהו, לשוב לשם יתברך, מאחר שכל תשובתנו ותקוותנו ותחילתנו לשם הוא רק על ידי תפילה שאנו מצפים ומבקשים ומתחננים מהשם יתברך שישיב אותנו אליו ויעזרנו ויושיענו בגבורתו הגדולה ובחסדו הנפלאים לקיים את כל התורה מעתה. למה? כי אם אני לא אלמד את הדיבורים האלה כל הזמן, אז אני לא יאמין כי יעבור עליי מצבים. אמרתי לכם, למדנו פעם את התורה, שבן אדם חייב שיעבור עליו מי שרוצה להתקרב לקדושה, מי שרוצה להתקרב בקדושה באמת, לא סתם. אם הוא רוצה להיות דתי, אז אין בעיה, לא יעבור עליו את מה שעובר. אבל אם הוא רוצה באמת לחזור בתשובה, באמת הוא רוצה להכיר את השם, באמת הוא רוצה להתחבר לתורה, באמת הוא רוצה לחבר הצדיקים, אז חייב שיעבור עליו את כל המלחמות שהיו בתנ"ך. כי הוא כלול מכל התורה. אם הוא כלול מכל התורה, אז חייב לעבור עליו את כל הגאולות, כל הגלות, כל מלחמה, 36 מלכים שנלחמו בארץ ישראל, חייב לעבור עליו את מלחמת עמלק ואת כל המלחמות שעברו בכל התנ"ך כולו. את חורבן בית המקדש הראשון, בשני, וחייב לעבור עליו במציאות. איך עובר עליו? בנפש עובר עליו. כל פעם שעובר עליך כאלה שאתה מרגיש בחושך, ואתה מרגיש שבלב שלך, זה הכל בלב, זה הכל בנפש שלנו, שאנחנו מרגישים ריקנות ונופלים לכל מיני עצבויות וכל מיני מקומות כאלה, זה אומר... זה מראה לי שאני מתקדם? כן. שאני במסלול? כן, כן, רבנו אמר את זה. במצב טוב, אתה צריך לדאוג. כן. רבנו אמר את זה, רבנו אמר את זה. יש תורה בליקוטי מורן, תורה בליקוטי מורן, בליקוטי תנינה, תורה מוח. למדנו את זה כמה פעמים, צריך ללמוד את זה מיליארד פעמים, שזה ייכנס למוח. כן. אז מה קורה? אתה לא מבקש כלום, הכל טוב. הנה, רבנו אומר ככה, כשהאדם נכנס בעבודת השם, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. כשאתה מתקרב, נכנס לדרך השם, מה מראים לך? התרחקות. מה זה התרחקות? עכשיו תראו, ונדמה לו שמרחקין אותו מלמעלה, ואין מניחין אותו כלל לקנוס בעבודת השם. כן, בן אדם מרגיש שאין מניחים אותו בכלל להיכנס בעבודת השם, ובאמת כל ההתרחקות הוא רק כולו התקרבות. למה בעצם מרחקים אותנו? שתבנה כלים. הריחוק, מה גורם לבן אדם? געגוע, גורם לו לבנות כלים, הוא מתחיל לחשוף, מתחיל לדבר, מתחיל לעשות הנחות. זה בונה כלים. אי אפשר להשיג את השם יתברך, אי אפשר להשיג, השם יתברך אין סוף. אומרים שכישלון הוא דרך להצלחה. מה? כישלון הוא הדרך להצלחה. כן, אתה מחשל אותך. צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא אין סוף, אי אפשר להשיג אותו. צריך צמצומים, כלים להשיג את האור הזה. איך משיגים את האור הזה? על ידי אותיות של התפילה. האותיות של התפילה הם הכלים. הם כלי, כל אות בתורה, גם תורה. כל מצווה שבן אדם עושה זה בעצם צמצום. אתה מצמצם את האור שלו
למה? כי בורא עולם צמצם את האור שלו במצווה. אם אתה תעשה את המצווה אותי, אתה תתחבר אליי. למה? כי הקדוש ברוך הוא אין סוף. אין שום קשר לכוונות בתפילה, רק לקרוא את המילים. זה הכי יקר. להגיד אותם ככה פשוטו, איך שהם, זה הכי יקר. אין תפילה יותר יקרה מזה. להתכוון למה שכתוב במילים. ולהתחבר אל זה עם עצמך. כן? זאת אומרת שאתה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה חונן לאדם דעת. נכון? אז תתחבר לזה, כמה אתה חסר את זה. שתגיד את המילים האלה, כי אתה מתכוון לזה, כמה אני חסר. זה הכוונה. ובדיוק, זה הכוונה. זה הכוונה כפשוטו, וזה הכוונה כפשוטו. בלי עכשיו כוונות של הארי וכל מיני, לא, אסור לעשות את זה. כן, זה לא הנקודה שלנו. לכוון אני יוצא מהתפילה בכלל. אז מה שרבי נתן רוצה להגיד לנו, זה שאני צריך לדעת שהדרך שמראים לי זה התרחקות. אז זה מה ששאלת, שמה שאני מרגיש, שזה פעם אחת, אני אספר לכם סיפור, פעם אחת, איזה רב אחד ברוסיה, בא... אתה רוצה בירה קלה? קלה לך? שים במקפיא. מה מקפיא? מה יוצא עוד בירה? שמעון, אתה יכול להתקבל. איזה אדמו"ר אחד סיפר ש... בכוונה. עוד אם הרגל שלך אתה... הרגל בעיה. עדיף שזה יהיה רחוק, שלא תשתלט עליו. טוב, אז איזה חכם אחד, באו שני רוסים, 4 חיילים רוסים, עם 2 יהודים, תפסו אותם, באו לעיירה יהודית, אמרו להם, תשמעו, אלה 2 היהודים האלה, יש להם גזר דין מוות. אתם רוצים לפדות אותם? אנחנו רוצים 1,000 רובל. כן, עם חריף. טוב, היהודים מה עושים? פדיון שבויים. כן. אז היהודים החליטו, אז 2 הרוסים האלה, הם החליטו ש... כן. אז בקיצור, באו 2 חיילים, באו 4 חיילים עם 2 יהודים ואמרו שהשני היהודים האלה יש להם גזר דין מוות, אם היהודים רוצים לפדות אותם, בבקשה בואו תפדו אותם 1,000 רובל. טוב, היהודים אומרים מה עושים? הולכים לאסוף כסף, הולכים לרב, הרב עושה, לפני שהוא יוצא לזה, בוא נעשה רשימה. הוא, העשיר הזה, הוא כל הזמן נותן, הוא ייתן לנו 50 רובל. הוא העשיר, הוא כבר מכיר אותם, הוא ייתן לנו 20 רובל, זה ייתן לנו ככה, זה ייתן ככה, עשה רשימה, להגיע ל1,000 רובל. נכנס לראשון, ראשון אומר לו, תשמע, יש פה פדיון שבויים, 1,000 רובל, ככה? אני נותן 100 רובל. טוב, הרב מסתכל ברשימה, מסתכל זה, מקסימום 50. טוב, אולי תעלה על עצמו עכשיו. 100, יפה. הולך לשני, הוא נותן 150. מסתכל ברשימה, זה רשום, נותן 20 רובל. איך הוא נתן ככה? טוב, אולי תעלה על עצמו. טוב, ככה ממשיך ללכת, הלך את זה 3-4, השיג את 1,000 רובל. הוא עשה בראש שלו שהוא צריך ללכת איזה 20-30. עכשיו פה, 3-4, כולם שילמו את הכסף. הרב ראה ככה, אמר לשמה שלו, קח את הכסף, לך תחזיר לכולם את הכסף. אמר לו, מה? אמר לו, לך תחזיר לכולם את הכסף. הרב, מה אומר? הרב אמר, טוב, הוא הולך מחזיר להם את הכסף. מגיעים לישיבה, הרב אומר לו, לך תמצא 5 האברכים הכי גדולים. קחו מקלות ותלכו לשם, תרביצו לכולם מכות. גם לגויים וגם ליהודים. אמר לו, מה? הרב אמר, טוב, הולכים, מרביצים להם מכות. בזמן שמרביצים להם מכות, הם הודו כולם שכולם יהודים והם עשו קומבינה. אמרו לו, הרב, איך אתה יודע? אמרו לו, הרב, איך אתה יודע? מה, יש לך רוח הקודש? אמרו לו, לא רוח הקודש ולא כלום. מה ראיתי? ראיתי ביהדות, זה הכל הולך קשה. פה הכל הולך קל. זה הלך קל, זה לא מצד היהדות. ודאי שהם שקרנים. זה ככה זה. ביהדות, לפום צערה אגרה. אין בחינם פה. הכל פה צריך להתייגע בתפילו. למה? זה לא מאכזריות. כי אם לא תבנה כלים, אתה לא תוכל להשיג את האור אינסוף. תבינו. בשביל לתפוס בשכל שלנו, המצומצם הזה, את האור האינסוף שמחיה פה את הכל, את הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לתפוס אותו. אי אפשר. אנטולית מחשבה, תפיסה בך כלל, אומר אליהו הנביא. אי אפשר. המחשבה לא יכולה לתפוס בך. לא רק לתפוס משהו, אלא תבין, עכשיו תנסה לחשוב עכשיו, מי שמעניק פה את כל האטומים, פרוטונים, כל שנייה, מחיה פה את הכל, את כל הזבובים פה, שאתה הולך הזבוב פה, זה הכל פה בהשגחה פרטית. זבוב בא, פעם אחד החזון איש, היה איזה זבוב אחד באמצע התפילה, באמצע הלימוד, היה מזיז לו.
אז השמש רוצה להזיז אותו. אז הוא אמר לו, תעזוב אותו, זה זבוב מראש השנה. זה זבוב מראש השנה. מה זאת אומרת מראש השנה? מראש השנה נגזר עליך שיתקבל את הצער הזה, שהזבוב הזה יציק לך עכשיו. זה הנקודה. אתה צריך להאמין באמונה שלמה שאין פה, כתוב אין אדם נוקף אצבע, אין אדם נוקף אצבע בעולם אם לא מכריזים עליו מלמעלה, אין פה סתם, אין פה, זה הכל פה מושגח, בהשגחה פרטית, מדויקת, על המילימטר, אין פה שום טעות. כל מה שהשם עושה עכשיו, אתה רוצה לתפוס את זה בשכל שלך, מגושם שהוא בגודל כזה, אתה רוצה לתפוס את האור האינסוף, אי אפשר, רק על ידי כלים. וגם, כל אחד, כפומה דמשאר בליבי. כל אחד, כמה שהוא מכין את הלב שלו, ככה הוא יכול. איך דוד המלך אומר? אנחנו אומרים את זה כל יום שישי, כל השם בכוח. מה זה בכוח? בכוח של כל אחד. כמה שבנית כלים, אתה יכול להשיג אותו. אבל בגלל זה שאחד משיג ככה, אחד משיג יותר, זה לפי כמה הכנה, כמה כלים בנית לצמצם את האור שלא תישרף. למה? ריבוי השמן, מה קורה? כיבוי הנר. רוב הנפילות שלנו זה מריבוי אור. רוב הנפילות שאנחנו נופלים, זה כל אלה שחוזרים בתשובה וישר הולכים לקבלה. זה לא רק זה, זה כל אחד מאיתנו. גם אם אתה תתפלל והשם יענה לך, זה יפיל אותך מריבוי אור. למה? כי אין כלים לקבל את האור הטוב הזה. לפעמים בן אדם מרגיש כזה חיות בתפילה, או לא משנה מה, הוא מרגיש כזה קרבה לשם, מה קורה לו אחר כך? נהיה לו, זה כמו אקסטזי. אתה עולה למעלה, ואחר זה יש דאון כזה. ככה חייב. כי אמרנו כלל, אין עלייה בלי ירידה. אין דבר כזה. איך רואים שחזרת בתשובה מזמן? אקסטזי. למה? אקסטזי. זה כן. היום יש את המים של הרב. היום יש מים של הרב. מה זה המים של הרב? אמדי. עזוב אותי, טוב. אמדי, שמנדי. טוב. הנקודה היא... כן, אז הנקודה, אומר רבנו, אבל מה עשה אדם? וצריך התחזקות גדול מאוד מאוד. וצריך התחזקות גדול מאוד מאוד לבל ליפול בדעתו חס ושלום. למה? כשרואה שעוברים כמה וכמה ימים ושנים, שהוא מתייגע בהגיעות גדולות בשביל עבודת השם יתברך, ועדיין הוא רחוק מאוד, ולא התחיל כלל להיכנוס לשערי הקדושה, כי רואה עצמו שהוא מלא עדיין אביות וגשמיות. כן, אביות, מה זה אביות? הוא נמצא פה בעולם, לא אביות. עווה, כאילו עווה. מה זה עווה? גשמי. בן אדם רואה את עצמו גשמי, והוא רחוק מהתפילה ורחוק מהכל, והוא צועק ולא עונים לו. צריך התחזקות גדול, להחזיק מעמד, כי זה לא בא ביום אחד. אנשים חושבים שתשובה זה חרטוטים שמחרטטים את כולם, ועובדים על כולם. למה? כי זה לא נכון, כי בן אדם רואה את זה אחר כך, אחרי זה, ואז מה קורה לו? הוא מתרסק וחוזר אחורה. שבאים ואומרים לך, טוב, אתה תחזור בתשובה. מה זה לחזור בתשובה? זה זהו, מה שאמרת, מהיום אני לא אעשה יותר את זה, וזהו זה. עושים צחוק מהאנשים. תגיד לי עכשיו, אתה אומר, זהו, בדיאטה, בן אדם עושה דיאטה. כמה פעמים הוא ייפול ויקום עד שהוא יעשה דיאטה? נכון או לא? כמה פעמים? כמה פעמים יהיה לו ניסיונות וזה לא יבוא ככה. ככה זה בתשובה. מי שאומר לך שאתה חייב לעשות תשובה וזהו, אל תעשה אם יותר, תעשה עבירה, זהו, זה לא נקרא תשובה, זה שקר אחד גדול, כי זה לא התשובה. התשובה האמיתית זה לדעת שיש לנו 6 סדרי משנה. זה לחזור בתשובה כל יום. ב6 סדרי משנה, מה זה 6 סדרי משנה? יש כשר, פסול, טמא, טהור, אסור, מותר. בן אדם חייב לעבור עליו את כל המצבים האלה. זה נקרא 6 ימים, זה שנקרא 6 ימים. בשביל להגיע לבחינת שבת, שזה תשובה לגמרי, שיש לו מנוחה מהיצר הרע, זה חייב לעבור קודם כל את 6 מצבים האלה. אז חייב לעבור עליך עליות וירידות. פעם אתה כשר, פעם אתה טמא, פעם אתה טהור, פעם אתה פסול, פעם אתה מותר, פעם אתה אסור. חייב לעבור עליך המצבים האלה, זה הדרך של התשובה. בדיוק, זה לדעת איך הולכים, זה מה שרבנו אמר, מי שרוצה לחזור בתשובה, חייב להיות בקיא בהלכה. מה זה בהלכה? בהלכה כפשוטו, וגם להיות בקיא בדרך, הלכה, מלשון ללכת. למה? כי אתה חייב לעבור עליך את המצבים האלה. אז מה תעשה? כי בן אדם יכול להגיד, מה, אני מתפלל, ואני עוד פעם לא אני עושה צחוק מעצמי. בן אדם אומר לך, יום אחד בא לרב שלי איזה אחד, בא אליי איזה אחד, אבל יש תחושה כזאת שאתה... זה היצר, אחי. זה הצד היצר, אנחנו יודעים. אבל גם לעקוף אותו זה רק משבוע שעבר מה שאמרת, להאמין בצדיק, שהצדיק אומר, אם נפלת, תמשיך, כאילו לא קרה כלום.
יעבור כמה זמן, תן תשובה על זה. זה למעשה, אתה כל הזמן בתשובה, יופי, אבל אני אגיד לך משהו. עזר בשמחה בפנימית. יופי, קודם כל צריך לדעת את זה, צריך לדעת שצריך להתחזק מאוד בדיבורים האלה, עד שהדיבורים האלה ייכנסו בתוך הלב שלי חזק, ושאני אהיה חזק בדיבורים האלה, באמת, שזה כל הזמן יתעורר בי, ואני כל הזמן נמצא, כל הזמן עצה, כל הזמן באיזה מצב שאני, כי רבנו נתן על מלא עצות, על כל מיני מצויות, ובשביל להיות בקיא, זה מה שעכשיו אנחנו מדברים, שחייב בשביל להתחיל להתפלל או להתחיל להתקרב, חייב תורה שבעל פה. בן אדם חייב להתחיל ללמוד תורה שבעל פה. עיקר, למה? כי אם אתה לא תתפלל, אם אתה לא תלמד תורה שבעל פה, שזה, כל העצות האלה, לא תדע אותם, על מה תתפלל? אתה לא תדע על מה להתפלל, וגם שאתה תיפול, אתה לא יודע, אבל ברגע שאתה תלמד את התורות האלה, ועכשיו אתה לומד את העצה, אז עכשיו עובר עליך מה שעובר עליך, אתה לא מתבייש עכשיו לבוא לשם ולדבר איתו, למה? כי אתה מבין שזה הדרך. זה, אל תתביישי, מתי תפסיקי להתבייש, לספר לי את העוונות שלך ולהתחיל לחזור בתשובה, זה הנקודה פה. הנה, הוא אומר פה ככה, כן, עד מתי? הוא אומר, ועל כן אתה בוודאי אין לנו ליפול בדעתנו מלהתפלל לשם יתברך, מחמת שמעשינו אינם כהוגן. אפילו שהמעשים שלהם הם לא בסדר. כי הלא אדרבה, זה בעצמו בקשתנו מהשם יתברך, שהוא יעזרנו לתקן מעשינו. זה העיקר הישוע. בן אדם חושב שאני מאכזב את השם באיפה שאני מונח. אבל יש לו איזה פגם, אמרנו עכשיו מקודם, מה הפגם שלו? שיש לו פגם באמונה, שהוא לא מאמין שגם מי ששם אותו במקום הזה זה השם יתברך. נכון? עכשיו, מה הוא חושב? הוא חושב שזה אני. עכשיו, מה מרחק אותו? מה מרחק אותו? הגאווה. מה הקונפליט? אני אגיד לך מה הקונפליט. אם אין לך חוזק, אתה... אני אגיד לך מה הקונפליט. אני אגיד לך במילה אחת. גאווה. למה? כי אני מרגיש שאני עושה. אני הלכתי לתפילה. אני למדתי. זה כולנו. אתה אומר לי כאילו מישהו... לא, אתה אומר לי כאילו מישהו יש לו גאווה, כאילו אנחנו נקיים מזה. אנחנו דפוסים בזה. הגאווה, אתה יודע, יצרה יש לו מפוח, יש לו עבודה כזאת, יש לו מפוח כזה. העבודה שלו זה עם מפוח. אתה מכיר את המפוח של הזה? אז יש לו ככה. יש לו, ברגע שאתה מתחזק קצת בזה, אז יש לו מפוח, הוא מרים אותך. נפח אותך, תראה איזה מי אני התלמיד חכם, כל העולם עכשיו עומד עליי, כן? למי יש שאלה? כן, איפה פדיונות, למה לא, כן, דמיונות ודמיונות, עכשיו, ויש לו גם כן במפוח, הוא גם שואב, מוציא לך את כל האוויר, מפרק אותך ואין לך אוויר, נכון? אז ככה הוא עושה לנו, כל הזמן, זה ככה בבחינה. עכשיו, ברגע שבן אדם מבין, שבאמת המקום הזה שאני נפלתי אליו, זה השם יפיל אותי, זה האמת. בגלל החטאים שלי, השם יפיל אותי שם. למה? כי טעיתי, לא בניתי כלים כמו שצריך, השם רחמן, ובגלל שהוא רחמן, מה הוא עושה לך? הוא מעדיף שתיפול למטה, ואל תעלה למעלה, תחשוב שאתה מבין את הכל. למה? כי אם הוא רוצה אותך, שהשם רוצה מישהו, כתוב, את אשר השם יאהב, השם יוכיח. יש לך ילד עכשיו, הילד שלך עכשיו. אתה רואה שהוא מתפזר, הוא מתפזר. כן, הוא רוצה להתפזר, הילד שלך. מה אתה עושה לו? צמצם אותו, נכון? אתה רואה אותו שהוא מתפזר, נותן לו קצת כסף, מה קורה לו? כן, ומה אתה צריך לעשות לו? אתה בתור אבא? צמצם אותו, נותן לו 200 שקל, הוא הולך, עושה שטויות, מה אתה עושה לו? צמצם אותו, לא נותן לו, נכון? כן, צמצם אותו בזה שלו. אותו דבר ככה השם עושה לך. עכשיו, ומה גם אתה עושה לו? אתה אומר לו גם אין כלום עכשיו. אין כלום עכשיו, נכון? ועכשיו מה קורה לו? הוא, בגלל שאמרת לו אין כלום, לאן הוא נפל? הוא נפל לכל מיני שטויות. עכשיו הוא לקח, הוא עשה, נכון? אתה, מי גרם לו את זה? גרם לו הגאווה שלו, איך אני לא נתנו לי, נכון? אני ביקשתי ולא נתנו לי, כאילו מישהו חייב לי משהו, גם הילד חושב שאבא שלו חייב לו, גם אני חושב שהשם חייב לי, למה? הנחתי תפילין, מה לא מגיע לי? אבל אני לא מבין שעצם זה שהנחתי תפילין זה המתנה, עצם זה שנתנו לי להניח תפילין זה המתנה הכי גדולה, למה? כי זה נצחי, זה נצחי, אתה עכשיו רוצה עוד שכר על זה? תגיד תודה על זה, זה השכר האמיתי. זה מה שקיבלת, עכשיו תוכל לקבל טיפה התנותצות מהשם, אבל אנחנו כל הזמן בדמיונות, ואז מה קורה לי? אז אם נפלתי, אז מי נפל? אני.
למה בן אדם מתאבד? אתם יודעים למה הוא הרוצח הכי גדול בעולם, שלא נמצא רוצח אחר לרצוח איתו חוץ ממנו עצמו? לא הבנתי, עוד פעם. זה נגיד משהו שקשה לי. עוד הפעם, המתאבד, למה בן אדם מתאבד? בן אדם מתאבד, למה? כי הוא חושב, כי הוא יסתכל על עצמו. אני אגיד לכם מה. לפני כן הוא כולו גאווה. לא, אני אגיד לכם מה. אני אגיד לכם. אם הוא, אני אגיד לכם למה. אני לא רוצה להגיד, אבל רגע. נתקלתי במקרה כזה, של השם ישמור. אני לא ממש, כאילו, אני לא אגיד את השם שלו, כלום, לא. בן אדם שהיה כהן, אבל הוא היה, אין לו כלום, אבל הוא היה בשמיים. חזר לארץ אחרי תקופה שהיה שם, התאבד. טוב, הנקודה היא, למה בן אדם מתאבד? זה משהו לא להאמין. הנקודה היא שבן אדם, למה הוא מתאבד? כי הוא עשה איזה משהו והוא נכשל, נכון? חובות, לא יודע מה. עכשיו, מה הוא מסתכל? הוא עשה את זה. אז רגע, אני עשיתי את זה, אז אין מי שיוציא אותי עכשיו. אין לו תקווה, אין לו ישועה מהשם. אני לא יכול להוציא את עצמי, זהו, גמרתי. אני לא נכנס עכשיו על מה... פה הוא לא עמד בניסיון. תקשיבו, עכשיו, למה הלכתי בצורה הקיצונית של המתאבד? סליחה, למה הלכתי למושג הזה של מתאבד? כי אנחנו עושים אותו דבר, רק אנחנו לא מתאבדים בפועל, אבל אנחנו מתאבדים רוחנית. למה? כי אני רואה שעובר עליי מה שעובר עליי, ועכשיו אני חושב, אני הכנסתי את עצמי לדרוך הזה, ואני לא יכול להוציא את עצמי לדרוך הזה, אז אני מרים את הידיים. כן, מאמין של עצמי. זה, הנקודה היא... אבל זה עוד הפעם, זה אותו דבר. למה? כי זה נקרא מוות. כי ביום אוכלך ממנו, מות תמות. מה זה ביום אוכלך ממנו? אנחנו רואים שהוא לא מת. זה המוות רוחני, זה הנקודה. מות תומת, הכוונה... נתק מהצינור שהוא מנקה, אתה תחשוב עכשיו שמשהו אחר מחיה אותך, תחשוב שהמנהל הבנק והכסף שלך הוא מחיה אותך, תחשוב שהאוטו שלך וכל מה שיש לך זה מה שמחיה אותך, זה מוות, שאתה תהיה נותק מהשם, לא תבין שהשם הוא מחיה אותך, זה נקרא מוות. מה זה כרת? שבן אדם מקבל עונש כרת, כתוב בנחרתה הנפש, מי שאוכל ביום כיפור, דוגמה, אז כתוב בנחרתה הנפש האם, מה זה נחרתה? מה זה כרת? זה ניתוק הזה. אומר הזוהר במילה אחת, סיגורה דנאורה אילה. סוגרים את האור העליון. זהו, סוגרים את הצינור, אתה לא מרגיש, אתה בן אדם חי. זה נקרא רשעים בחייהם קרויים מתים. מה זה קרוי מת? אין לו חיבור, הוא לא מחובר. מנותק. הוא יכול, בוודאי. הנקודה... תבין סטלטור, אחי. לא הבנת אותי, זה כאילו הקדוש ברוך הוא סטלטור זה הרב. מה? הקדוש ברוך הוא לא מואס באף אחד. זה כאילו חיבו לך את האור, אתה עכשיו צריך להדליק אותו. חבר'ה, אנחנו הולכים עכשיו על הנקודה הזאת, תזכרו, אנחנו לא מתפזרים, אנחנו הולכים על הנקודה הזאת לראות עכשיו איך התורה שבעל פה והתפילה הם ביחד, ואפשר להתחבר דרך זה לשם. מה? כל מה שאני רוצה לתת לכם דוגמאות עכשיו, ואמרתי לכם עכשיו, על הנקודה הזאת, שבן אדם לא יתבייש לפנות לשם, אפילו שהוא נמצא בשאול תחתיות, אפילו הוא אמר לשם מיליון פעמים, הוא לא עשה את זה עוד הפעם, ועוד הפעם הוא עשה, ועוד הפעם הוא עשה, שהוא יהיה לו כוח, שיהיה לו כזה כוח, לעבור עוד הפעם לשם, ועוד הפעם, ומה? עכשיו הוא ילמד קומבינה. מה הוא ילמד? טוב, באתי לשם ככה, זה לא עזר, אז עכשיו אני אלמד עוד בתורה שבעל פה על העניין הזה, ואני אלמד עוד בחינות על העניין הזה, ואני אבין את העומק של העניין הזה, ועל ידי זה יהיה לו הרבה דיבורים להתפלל. למה? כי פתאום הוא יבין את זה יותר. למה? הוא פתאום פותח את הדבר, הוא לא משאיר אותו ככה. רגע, למה אני נופל בדבר הזה? פתאום מתחיל לעניין אותו. למה? תדעו לכם שיש לנו, לכל אחד מאיתנו, יש איזה דבר שהוא שקוע בו, וזה התיקון שלו. עכשיו, כמה שיותר יעמיק בזה, דוגמה אני אתן לכם, יש אחד שהוא קמצן, ככה הוא נולד, קמצן. הכי קשה לו להוציא כסף, מה שהוא לא עושה, מתפלל השם, הכי קשה לו להוציא כסף. תדעו לכם, הקמצן הזה, התיקון שלו, שהוא יהפוך את הקמצנות, הוא יהיה הבעל חסד הכי גדול בכל הדור. תבינו, אם הוא יתגבר עכשיו על הדבר הזה שתופס אותו, בן אדם עכשיו תפוס בתאוות ניאוף, אם הוא יתגבר על הדבר הזה, הוא יצליח להתקן תיקון הברית, הוא יהיה הכי קדוש בדור הזה. כמה שבן אדם יש לו יותר ניסיון בדבר הזה, זה מראה ששם התיקון שלו. כן? ועכשיו אז מה אני אקח? אקח את זה ברצינות, ואני לא אתרחק מהשם בגלל שאני נופל בשם עוד פעם. זה שהתפללתי 10 תפילות או 20 תפילות או שנה, שנתיים, זה כנראה לא מספיק, צריך עוד. והעיקר זה לא להתייאש ולהמשיך להתפלל על הדבר הזה. ואיך אני אתפלל?
אם אני לא אלמד תורה שבעל פה שהיא מלמדת אותי בעצם כל החידושים. מה זה התורה? כל הזמן ניצור חידושים חדשים. מי זה הצדיק של הדור? כמו שעכשיו אנחנו לומדים. ליקוטי ההלכות. אין דיבורים כאלה בשום מקום מה שמדברים עכשיו. זה מה שרבי נתן גילה זה אף אחד לא גילה. רבנים מעידים על זה. מה שרבי נתן גילה זה תורה דתיק סתימה, זה תורה של המשיח. אם אנחנו נלך בדרך הזאת, זה מה שהמשיח יגלה. מה המשיח יגלה? המשיח יגלה לכל אחד שהשם איתך. השם היה איתך. המדרש אומר את זה. שהמשיח יבוא לכל אחד ויגלה לו, תדע לך. השם התפללת אליו ככה וככה הוא ענה לך. כן, פה הוא כבר מגלה לנו. רק מה? רבנו אמר, ביני לבין המשיח. חנקת אותי, איפה זה שמה. כן, אז רבי נתן אומר שזה התורה של המשיח. זה התורה שמחזקת אותנו איך לא להתייאש. אז הוא אומר, וזה בקשתנו מהשם יתברך, שהוא יעזרנו לתקן מעשינו, זה כל העניין. אני צריך לדעת את האמת, רבי נתן מלמד אותי. כתוב, דוד המלך אומר, אחת דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי, כי עוז לאלוקים, ואתה השם תשלם לאדם כפי מעשהו. מה זה אחת דיבר אלוקים? אחת דיבר אלוקים, זה יש רק דיבור אחד מהשם, רק השם פה הוא מנהיג הכל. אבל אני, מה אני שומע? שתיים, אני והוא. באמת, באמת, אחד דיבר אלוקים, רק אחד. מה שהוא עושה פה זהו. מה, אבל אני, מה אני שומע? שתיים. אני שומע את עצמי, ועוד אחד. ואתה תשלם, כי לך השם העוז, ואתה תשלם לאדם כפי מעשה. מה זה לך השם העוז? אתה זה שמנצח את כל המלחמות פה, אתה פה עושה הכל. אבל אתה תשלם לבן אדם כאילו הוא עשה. כמה אומר דוד המלך, כאילו עשית. אז בינם קודם כל אני בא מהבחינה הזאת, אני מתחיל להבין, להאמין, אמונה שלמה, שיש פה בורא עולם, הוא עושה פה הכל. הוא עושה פה הכל. למדת היום? מה יש לך להתגאות? כי כך נוצרת. מהשמיים נתנו לך. אתה השיעורים? זה לא בגלל שאתה זכר חכם. אולי בגלל שאתה כזה גרוע, תוכל לדבר עם אנשים, אולי זה יציל אותך ממדינה של גיהנום, מרוב מה שעשית. זה בדיוק הפוך לגמרי. בן אדם יכול לקחת את זה ולחשוב, אני מוכשר, ואני... לא, אתה זה מוכשר. שלמה המלך, משה רבנו, כתוב, והתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. שם, פרשה הזאת. והתחנן אל השם. מה זה והתחנן? התחנן ברחמים. ברחמים לא מגיע לי כלום. הוא לא בא עכשיו, אני משה רבנו מלמד את כל עם ישראל תורה, עליתי לשמיים, הורדתי, לא כלום. למה? כי כמה שיותר בן אדם יותר גדול מבין כמה הוא קטן וכמה הוא אפסי ליד האין סוף. משה רבנו הבין, נכון, הוא ידע שהוא מלך, הוא ידע שהוא זה שמלמד את התורה לעם ישראל, הוא ידע שהוא מסר, הוא לא היה מדומיין. לא כמון, הוא ידע מה המעלה שלו, הוא ידע גם מה הוא יודע. הוא ידע את זה, כי רק הוא ידע מה הוא יכול למסור עליו, רק מה הוא הבין. שאם בורא עולם היה רוצה, הוא היה יותר טוב ממני. זה לא מכוחי, זה מי שמשפיע בי. וזה נקרא ענווה, והאיש משה ענב מאוד. יכול להגיד על עצמו שהוא ענב מאוד, לכתוב בתורה, והאיש משה ענב מאוד, ולא יתעורר לו שום גאווה. למה? כי הוא באמת מבין, בשר מבין, בהבנה שלמה, שאני לא מבין כלום. שהקדוש ברוך הוא אין סוף. תבין, משה רבנו שלנו לשם, אי אפשר להכיר את השם, לא יראני אדם וחי. יש מלאכים ושרפים, ככה כתוב בקבלה, שפעם הם מחכים על 1000 שנה, יש מלאך שמחכה 1000 שנה, להגיד פעם אחת שירה, והוא נשרף. הוא חכה לזה, 1000 שנה, שפעם אחד הוא יגיד שירה, מה הוא עושה? קדוש, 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 ונשרף. נעלם. אנחנו כל שנייה יכולים לדבר עם השם. תבין, המלאכים מתקנים בנו, אנחנו יכולים לדבר איתו דיבור חופשי. למה? כי אנחנו נמצאים בעולם של חושך כזה גדול, שמפה מהעולם הזה, כתוב, צפצפי קולך, תצפצף אפילו, אל תגיד דיבורים, תגיד אותם ככה כמו צפצוף. זה יקר בעיני השם. למה? כי עיקר זה שבן אדם פה בעולם הזה, פה עושה איזה צעד לכבוד השם יתברך, אפילו כאיכות השערה, בשביל זה בורא עולם ברא את העולם. וכמה שהבן אדם נמצא במקום יותר נמוך, כתוב אבית התהילה, מגושי האפר מקורצי חומר. כמה שאתה יותר שבו, כתוב על אהרון הכהן, שהוא בא, משה רבנו, בחנוכת המזבח, הוא אמר לו להקריב קורבן, עגל. מה צריך להקריב? עגל. כפרה על העגל שיעשו. אהרון התבייש להתקרב לקודש. למה? כי הוא אמר, אני עשיתי את העגל. איך אני אקריב את הקורבן הזה? בדיוק על מה שמדברים. איך אני אקריב את הקורבן? והוא התבייש ללכת. ומשה רבנו אמר לו, תלך.
ואז הוא ראה אותו מתבייש, אז משה רבנו אמר לו, בגלל זה שעשית את חטא העגל, עכשיו אתה תקריב אותו. לא, לא, בגלל זה שעכשיו יש לך לב נשבר, אתה ראוי. אתה יש לך לב נשבר מזה שנפלת, אתה הכי ראוי עכשיו. זה הנקודה, שוברים אותנו בשביל שאנחנו נהיה ראויים. למה? כי אם אתה בא שבור, אתה שבור, שאפשר לתת לך. הקדוש ברוך הוא יש לו עניין עם כלים שבורים. אבית תהילה מגושה עפר מקור, אתה גרוץ חומר, אתה כזה שבור, אתה הכי יקר, אתה יכול להתקרב. ולאדם שהוא מפוצץ בגאווה, ברונה אומר, מה, אני והוא יכולים לעשות, אתה מלך, בסדר, לא צריך שניים, אז תהיה אתה פה, אני אעזוב אותך, הכל בסדר. זה כמו, יש איזה פתגם סיני עתיק, שאיזה מורה כן, מורה של קונג פו, רצה ללמוד עוד, להתקדם יותר, אבל הוא למד הרבה, כן? אז הוא שמע על איזה נזיר אחד שנמצא באיזה זה, ושיש לו איזה תורת לחימה, ואז הוא נסע לנזיר הזה, ועשה הכנות, ועד שהוא הגיע לשם, כשהוא הגיע לנזיר הזה, והוא יושב איתו, ואז הוא אומר לו, הנזיר אומר לו, תספר לי על עצמך, ואז הוא מתחיל לספר, ואז הוא מספר לו שהוא יודע את זה, ואת זה, ואת זה, ואת זה, והוא יודע את זה, והוא יודע את השיטה ההיא, והוא אלוף בזה, ומאסטר בזה, והוא ככה מדבר, אז טוב, הוא אומר לו, טוב, אני אמזוג לך כוס תה, אחרי זה נדבר. אז יש להם מסורת כזה, עם כוס תה כזה מיוחד, אתה יודע, הם עושים כזה, טקס כזה עם כוס תה, ואז הוא מדבר איתו, והוא מוזג, והכל נשפך. אז הוא לא נעים לא לדבר איתו, מאסטר וזה, אז אבל אתה יודע, נשפך, והכל נשפך כבר על הרצפה וזה, אז הוא אומר לו, כן, אבל נשפך לך, מה זה? אז הוא אומר לו, כן, אני רואה שזה נשפך. אז הוא אומר לו, כן, אבל למה באת ללמוד אצלי? אז הוא אומר לו, כן, אז הוא אומר לו, אתה רואה כמו התה הזה, שנשפך ונשפך, אם היה קצת מקום, היה אפשר ללמד אותך, אתה כבר הכל נשפך החוצה, אין לך מה ללמוד יותר. שבן אדם הוא כבר חושב שהוא יודע הכל, אז שבן אדם יודע שהוא לא יודע כלום. הגמרא אומרת שבן אדם לומד גמרא, הוא יודע שהוא לא יודע גמרא. למה? כי כמה שאתה יותר לומד, אתה קולט כמה אתה חמור, כמה אתה לא מבין כלום, כמה אתה רחוק מהאמת. כן? בן אדם, אתה יודע, הרבה אנשים שמתחילים להתקרב ליהדות, אז הדבר הראשון שהם הולכים, כמו שאנחנו אומרים, לזוהר וקבלה וכל זה. אתה פותח לו דף גמרא אחת, הוא מתחיל ללמוד, הגמרא אמרה לך כמה אתה קטן, הוא מתייאש, הוא לא רוצה ללמוד גמרא. זה לא מעניין. זה לא מעניין, כן, זה לא מעניין. אבל הגמרא היא בעצם, כשאתה בא בהכנעה לאלה שמדברים בגמרא, כשאתה בא מגבוה עליהם, אז הגמרא מראה לך בדיוק מי אתה. אבל כשאתה בא בהכנעה, אתה מבין שכל אחד פה מחיים מתים, ואין לי שום תפיסה פה של אנשים מיוחדים מאוד, ואני צריך לבוא פה ברגש ולהבין שכל דיבור פה זה אלוקים חיים ולא לעשות צחוק מכל דבר, אז פתאום הגמרא נפתחת לבן אדם, ואז בן אדם רואה איזה תענוג יש בגמרא, ורואה איזה תענוג, זה כל הנקודה, רק מה, תוריד את הגאווה שלך. וזה אותו דבר בתפילה. אז הוא אומר, עד שבן אדם, ובזה אנו יכולים לעסוק תמיד, עד שירחם עלינו מן השמיים למלות בקשתנו. באמת מישהו חזק בדרך הזאתי, להרבות בהתבודדות ולעשות מהתורות תפילות. מה הכוונה לעשות מהתורות תפילות? למדתי עכשיו איזה משהו. אני יודע לעשות מהתורות תפילות זה כפשוטו. אני יודע שאני נופל באיזה עבירה, או אני רחוק מאיזה מצווה. אני עכשיו יהפוך את התורה הזאת, או את המצווה הזאת, או את העבירה הזאת, אני יהפוך אותה לתפילה. ואני לא אתייאש. אני רואה שאני נופל בכעס. ולא משנה מה אני לא עושה, אני נופל בעוד. אני אקח את זה ואני אתחיל להרבות בזה תפילה. עכשיו, כמה שאני יותר ללמד על מידת הכעס בתורה שבעל פה, ואני אבין יותר, אז יהיה לי יותר דיבורים לתפילה. ואז כמה יהיה לי יותר דיבורים לתפילה, והתפילה שלי תתרחב, פתאום ישמעו אותי. אתה מבין מה אתה מתפלל? אתה מבין מה אתה רוצה? אני אתן לך. כל העניין הוא שבן אדם תחילה, בדיוק, בנית כלי עם רצונות וכיסויים, השקעת, יש חיבור. עכשיו התורה היא, עכשיו ברגע שבן אדם גם לומד תורה שבעל פה, יש עוד יתרון אחד, שזה רבי נתן פה מסביר, הוא אומר פה ככה, ועל כן יעקב אבינו, עליו השלום, לא היה יכול לעמוד על הדבר, וסבר שבהכרח להידבק תחילה ברחל. יעקב אבינו בכלל לא רצה את לאה. ורחל ולאה זה שתי הבחינות האלה. רחל זה בחינת תורה שבעל פה, לאה זה בחינת תפילה. למה? כתוב, ועיני לאה רכות. כתוב, הגמרא אומר, המדרש אומר, למה עיני הרכות? היא ידעה שהגדולה לגדול והקטנה לקטן. והיא כל הזמן התפללה שהיא לא טיפל בחלק של עשיו.
זה העניין של התפילה. כמובן מהתפילה שלה, היא זרקה את עשיו, הפכה את זה שיעקב. אבל כשיעקב ראה אותה, הוא לא יחס חשיבות, צריך להבין את העומק של הדבר. יעקב אבינו ולאה ורחל זה הכל מה שמדברים פה עכשיו. רחל זה התורה שבכתב, התורה שבעל פה, ולאה זה התפילה. יעקב אבינו לא יחס חשיבות כל כך לתפילה כמו התורה. למה? כי הוא חשב שעיקר זה מה? הלימוד התורה. עד היום יש בחינה כזאת ביהדות, שהעיקר זה התורה. נכון שעיקר התורה, אין בלי התורה כלום, כן? אבל הוא אומר פה ככה, הוא אומר, אז הוא אומר, ועל כן, הנה, הוא אומר פה ככה, ועל כן אפילו יעקב אבינו עליו השלום לא היה יכול לעמוד על הדבר בסבר שבהכרח להידבק תחילה ברחל, שהיא בחינת התורה שבעל פה. כי לכאורה נראה ככה, שצריכים להתחיל לעסוק בתורה כאן, עיקר זה לעסוק בתורה, נכון? ונראה ככה שצריכים להתחיל ממה? מעסק התורה. כנ"ל, וגם כי לאה היא בבחינת אלמא דיתקסיא. למה? מה זה אלמא דיתקסיא? זה העולם שמכוסה. התפילה, אתה לא מקבל ישר, זה מכוסה. אתה מתפלל עכשיו, אתה לא מרגיש כלום. כמה בן אדם הולך להתבודד בערים, מרגיש שהוא לפעמים, דבר לעצמו. ואם הוא מתפלל כמה פעמים ולא עונים לו, אז הוא מרגיש בכלל, סתם אני מתפלל, ואף אחד בכלל לא שומע אותי, לא רוצים לשמוע אותי. נכון או לא? אז זה נקרא אלמא דיתקסיא, זה לא מראים לך מה אתה פועל. בתפילה לא מראים לך. כשהתפלת זה לא נראה, בדיוק. זה, למה? כי שם זה הנקודות שאתה בונה עכשיו כלים, זה לא על המקום. מי אומר לך על המקום? מי היה מפסיק להתפלל? נכון או לא? אם עכשיו הייתי מדבר עם השם, והשם היה עונה לי ישר, הייתי מפסיק להתפלל אפילו רגע אחד, הייתי מפסיק רגע אחד, היה לי מלא בקשות. נכון או לא? רק מה? זה עולם שהוא בהתקסיה, כתוב קרום זולות לבני אדם. התפילה עומדת ברמו של עולם, ככה הגמרא אומרת במסכת ברכות, קרום זולות לבני אדם, ובני אדם מזלזלים בה. בן אדם בא לתפילה, הוא מחכה רק איך שהיא תיגמר. בן אדם שלא מחובר, אז איך הוא בא לתפילה? רק שהיא תיגמר, יאללה, דפקנו את זה, יאללה. 2 דקות הוא כבר גמר את ה-18, הוא אפילו לא זוכר אם הוא בכלל אמר את הברכה הזאת או לא. כן, מה היה לו בתוך התפילה? בתפילה הוא עושה את החשבונות שלו עם מנהל הבנק, איפה הוא ישלם את זה, איפה הוא ישלם את זה, לאן הוא הולך לשם, לאיפה אני הולך לפה, הוא מנותק מהתפילה. הוא לא מחובר בכלל, כאילו זה משהו אחר לגמרי, זה לא נמצא אצלו. ונראה שמתחיל, לא, חס ושלום, אנחנו עכשיו מדברים על מה, לא להתייאש, הפוך, אנחנו מדברים עכשיו, הפוך לגמרי, אנחנו מדברים עכשיו שאם בן אדם יתחיל להצניף בראש שלו, מה זה תפילה? מה זה עוד 5 דקות בתפילה? יש לך בעיות? יש לך בעיה בבריאות? רפאנו, אל תזוז משם. שם תעשה בחיות, תתבקש כל מה שאתה צריך, עשה לך פרנסה, בברך עלינו. אתה רוצה חוכמה, תבקש בבינה בדעת. כל דבר שאתה צריך יש בתוך התפילה, 18. פעם הרב אמר לנו, לפחות 18 דקות. לפחות 18, דקה בכל אחת. דקה כל אחת. כל ברכה תעשה דקה. ואנחנו רחוקים מזה, למה? כי נותקים מהתפילה. התפילה היא משהו רחוק ממני. לא, וגם צריך לדעת שאיך שאני בא בתפילה, היצר הרע גם יודע את זה שהתפילה יקרה. אז מה הוא עושה? שם הוא יושב עליך. אבל מה אתה רואה? אתה רוצה לדעת כמה התפילה יקרה? תראה כמה היצר הרע לא נותן לך. איך שאתה בא לתפילה, אפשר ברכה. אז מה עושים? מתחילים לגנוב. מה? כתוב, רבנו לימד אותנו שאתה צריך להשתמש כמו קונג פו. מה משתמשים? מה משתמשים בקונג פו? בכוח של היריב. תשתמש עכשיו בכוח של היריב. מה זאת אומרת? עכשיו, היצר הרע, מה התפקיד שלו? גונב אותך? גם אתה תלמד לגנוב ממנו. תלמד מהמקצוע הזה, תלמד גם אתה לגנוב. ומה זה לגנוב? לגנוב זה ככה. בן אדם בא לתפילה, הוא יודע שעכשיו גנבו אותו. אבל עכשיו נזכרת עכשיו באמצע ה-18, נזכרת עכשיו שצריך להתכוון פה. אל תגיד, יאללה, לא התכוונתי כל התפילה עכשיו. לא עכשיו תגנוב את הברכה הזאת. תגיד רק את זה. או איך רבנו לימד אותנו איך לרמות את היצר, איך מרמים אותו? מתחילים, אני אומר לעצמי, רק 3 ראשונות האלה, זה העיקר, צריך לעשות אותם, רק בהם אני מכוון. אחרי שעברתי אותם, אני אומר, טוב, רק את זה. עוד אחד, רק את זה. זה לאט, זה קל. שבן אדם לא מכניס את עצמו עכשיו כל ה-18, אני אתפלל בכוונה, לא יכול. לפחות אני אשים ברכה אחת. אני אגיד אותה בכוונה. מה זה כוונה? כפשוטו, לקרוא את זה, לשמוע מה שאני אומר ולהגיד את זה, לאט לאט. זה בתפילת 18. עכשיו, שבן אדם הולך להתפלל לדברים שלו.
אל תשים את עצמך כל היום, רק תביא לי לאכול ולשתות ואוכל ופרנסה. תפסיק, תתחיל לבקש דברים שקורים לך בנפש, דברים שקורים לך בנפש. אם אתה לא ללמד תורה שבעל פה, אם אתה לא תלמד את הדיבורים האלה, לא תדע מה לבקש. מה אתה תבקש שם? תבקש, רק ההוא, רבונו שלום, תן בריאות להוא, מה יעזור לו הבריאות הזאת אם הוא רחוק מהיהדות? מה יעזור לו, תגיד לי, מה? ותן לו זה, ותן לי זה, ותן לי זה, תן לי, רבונו של עולם, מתי אני אזכה להרגיש אותך? כולנו חזרנו בתשובה, נכון? הרגשת את האור הזה בפעם הראשונה? נכון, בפעמים. תגיד לי, אתה לא רוצה את זה? הרי זה, האור הזה, רדפת הרב, ויתרת על כל החיים. ויתרת על כל מה שהיה לך בגלל האור הזה שעכשיו בור עולם אמר לך, יאללה בוא, קרץ לך קריצה, עזבת את הכל, ברחת את הכל. מה עכשיו? אתה לא רוצה את האור הזה? לא, זה היה פעם, לא, האור הזה שיראו לך בפעם הראשונה, זה לאן שאתה צריך להגיע. זה שנתנו לך מתנה, אמרו לך, טוב, עכשיו לוקחים לך את זה, עכשיו תתחיל לעבוד בשביל לקבל את זה. כן, וזה כל העבודה, כל הזמן לחפש את האור. כן, ערוץ אחריי. כן, זה העבודה. אז הוא אומר פה עכשיו על העניין של רחל ולאה, אז הוא אומר, מה שהיה אצלך? קוראים זה השמונה? 10 זמן. יש לך זמן? ועל כן נאמר התפילה כרום זולות, ודרשו רבותינו ז"ל, אלו דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בה. ומה הניעו? תפילה. וזה בחינת רחל, הייתה יפת תואר ויפת מראה, ולאה עיניה רכות. כי יופי ההידור של התורה שבעל פה, הכל רואים וחשוב. את התורה שבעל פה, הנה אנחנו רואים עכשיו, לומדים בכל החידושים האלה, כל אחד רואה כמה זה חדש ונפלא, כמה זה דיבורים שמחיים. בתורה שבעל פה רואים את החידושים, בן אדם רואה כמה זה יפה, כן? בעיני הכל, והכל רצין למשנה. אבל בעיני לאה רכות, שהייתה בוכה תמיד שלא תיפול בחלקו של עשיו, שזה בחינת התפילות שמתפללים להשם יתברך להינצל מהיצר הרע בחיליותיו. אז לאה היא מלמדת אותנו, הצעקה הזאת, היא להינצל ממי? מעשיו. מי זה עשיו? זה עשיו, זה היצר הרע. היא מלמדת אותנו שצריך לצעוק הרבה, לא ליפול בחלק שלו. לא ליפול בחלק שלו, שהוא שרו של עשיו, וזה בחינת הייתה בוכה שלא תיפול בחלקו של עשיו, והייתה בוכה כל כך עד שעיניה היו רכות. וזה רמוז על כנסת ישראל, על שכל אחד ואחד מישראל צריך לפקוד כל כך כמו לאה, שלא ייפול בחלקו של הסמך מם, חס ושלום, שהוא בחינת עשיו, אבל מעלתו וחשיבותו, וחשיבות העניין הזה של התפילה, אין הכל רואים, לא רואים. אתה מתפלל, אתה לא רואה את החשיבות של התפילה, כי זה לא עובד כמו שזה, לפעמים אתה יכול להתפלל על משהו, ורק עוד 10 שנים אתה תקבל אותו. הבנת? כי הכל יבוא לך בזמן מתי שאתה צריך. ולך נראה, אתה לא רואה את זה, אחר כך אתה לא תקשר את זה שבגלל שהתפללת הרבה פתאום קיבלת את זה. נכון או לא? יסתירו ממך את זה. אז לא רואים את העניין של התפילה, את התפילה לא רואים. חידושים, הנה אנחנו רואים, קוראים, לומדים, אני מבין, זה, נכון? אבל את התפילה אני לא רואה. אבל מעלתה וחשיבות העניין הזה של התפילה אין הכל רואים. כי הוא בחינת אלמא דיתקסיא, זה עולם המכוסה. כי סוד התפילה הוא גבוה וסתום ונעלם מאוד. הסוד של התפילה הוא יותר גבוה מהכל. ועל כן, למה? כי זה הקשר הכי גדול עם השם. עכשיו, אם היית מרגיש את זה, אז מתבטל הבחירה. בן אדם שהוא תופס את הנקודה של התפילה, רבנו אמר שהוא שבר את כל הגוף שלו, הוא נהיה חולה במחלות על זה שהוא היה עושה תעניות. הוא אמר, אם הייתי יודע את הסוד הזה של התפילה, לא הייתי שובר את הגוף שלי ככה. הוא היה, כי הוא זכה לעניין של ההתבודדות, הוא זכה, והוא ראה שעל ידי התבודדות הוא יצא מהכל. הוא זכה, כן, זה צריך לדעת, שבן אדם שהוא זוכה לתפילה באמת, הוא זוכה כל יום הולך להתבודדות, והוא מבין את זה, שאם הוא לא הולך להתבודד, הוא כמו מת, שאין לו שום חיות אחרת בלי זה, בן אדם פתאום מרגיש שכל התבודדות שהוא יוצא מההתבודדות, הוא רואה עולם חדש. כפשוטו, עולם חדש. כי בן אדם שמתחיל להתרגל את זה, ויודע שהוא בורח רק לשם, וזה הראש שלו, עובר עליו מה שעובר עליו, לאן הוא בורח? לשם. לא משנה לו עכשיו, יש לו דיבורים, אלה דיבורים, הולך לשם. זהו, כן. ואז הוא רואה ניסים ונפלאות. וזה קשה, זה העבודה של התפילה היא הכי קשה. אין יותר קשה מהעבודה של התפילה, כי אתה לא רואה כלום. פה אתה לומד, אתה מקבל חידושים, אתה מקבל חיות, אבל בתפילה, נראה לך אף אחד לא עונה לך עכשיו, נכון? וגם שיש לך מוחי דקתנות בכלל, אתה נראה לך בכלל יותר אף אחד לא עונה לך. נכון או לא? כן. אז הוא אומר, ואין בני אדם אפילו הכשרים, רצין אחרי כל זה. יעקב אבינו טעה בזה. ואדרבה בני אדם מזלזלים בה. כי התפילה היא בחינת דברים העומדים ברומו של העולם. ונשגב מאוד, אבל בני אדם מזלזלים בה. ואפילו יעקב לא היה יכול לעמוד על הדבר הנ"ל.
ועבד ברחל די העיקר רצה לעבוד ברחל 7 שנים. ולבן הארמי ברמאותו הגדולה רצה להטעות את יעקב, ולהחליף לו לאה ברחל, כי לבן לא ידע כלל מעלת לאה. לבן בכלל לא ידע מה המעלה שלה. הוא לא ידע, אם יעקב אבינו לא נפל בנקודה, אז הוא בכלל, כן, היה לו כוונה רע. למה השם הפך את זה? כי השם גילה לו. לפני שאתה מקבל את התורה שבעל פה, אתה צריך תפילה. לפני הרחל, שזה התורה שבעל פה, אתה צריך תפילה. כן? ולבן, כי לבן לא ידע כלל מעלת לאה בבחינת מעלת התפילה, כי הוא בוודאי זלזל בתפילה לגמרי, אבל כן סבר שאין בלאה שום חשיבות, כלל, וסבר שהטעה אותו ורימה אותו, את יעקב, ומה שהחליף לו לאה ברחל, אבל באמת הכל מת השם הייתה. כי מאוד עמקו מחשבותיו התברך, ובאמת הכל היה לטובה גדולה. כי רחל הצדקת מסרה סימנים לאחותה. מה זה הסימנים? רחל מסרה לסימנים. נכון, זה כאן לפי הפשט. עכשיו בואו תראו, הרבי נתן מסביר את זה. ועד עכשיו למדנו כמו ילדים קטנים. עכשיו אנחנו ניכנס להבין את העומק, על פי הסוד של הדברים. מה זה רחל ולאה? כן, כי הוא אומר, כי מאוד עמקו מחשבותיו התברך, ובאמת הכל היה לטובה גדולה, כי רחל הצדקת מסרה סימנים לאחותה. לאה, שלא תתבייש. כי יעקב מסר סימנים לרחל, שהיא בבחינת הסימנים של התורה. יעקב הוא בחינת התורה שבכתב. לאה, רחל זה בחינת התורה שבעל פה. ולאה זה התפילה. אז יעקב, שהוא התורה שבכתב, הוא מסר סימנים לתורה שבעל פה. כן? כי יעקב מסר סימנים לרחל בבחינת הסימנים של התורה. מה זה הסימנים? הסימנים של התורה. בבחינת הציבו לך ציונים. ודרשו רבותינו ז"ל, עשו סימנים לתורה. מה זה הכוונה שעשו סימנים? כי צריכים לעשות סימנים בתורה שלא תשתכח ולא תתחלף, שלא לגלות פנים בתורה שלא כהלכה, זה הסימנים. וכל הסימנים בבחינת תורה שבעל פה. מה זה הסימנים של התורה? זה התורה שבעל פה. שהיא נותנת לך סימנים על מה אתה צריך. שהוא בבחינת רחל, ששם כל המסורה והסימנים, שם משה רבנו מסר לנו את התורה שבעל פה, זה כל הסימנים איך לפתור את התורה שבכתב, נכון? זה כל סימנים לפתוח את התורה, אבל רחל שהיא בבחינת התורה שבעל פה, מסרה את הסימנים לאחותה לאה, שהיא בחינת תפילה, ומלמדת אותה איך לדבר עם יעקב. מי זה יעקב? זה הקדוש ברוך הוא, הקודש הבריך הוא, כן? זה התפארת, זה יעקב. אז התורה שבעל פה, שאתה לומד תורה שבעל פה, היא נותנת לך סימנים, איך אתה תצעק להשם יתברך, והשם יגיד, אז הסימנים שנתתי לה זה שלי. הבנת? התורה שבעל פה, היא מלמדת אותך סימנים, התורה שבעל פה, היא מלמדת אותך סימנים, איך תתפלל, ועכשיו על ידי הסימנים, הקדוש ברוך הוא, זה הסימנים שלי, זה, אני רוצה אותו. כן, זה הסימנים, בדיוק. אז עכשיו שהשם שומע את הסימנים, הוא אומר, זה רחל, זה התורה שבעל פה, זהו, עכשיו נשמע אותו. הבנת? בלי התורה שבעל פה, אין לך סימנים, אתה לא יודע על מה להתפלל. עכשיו תראו, זה מה שהוא לאה, הוא אומר, כי כל הסימנים, כי לאה, זה הכל בחינות, זה הכל בחינות, הם היו, ודאי שהיו אנשים כאלה. לא, ודאי שהיו אנשים כאלה, בוודאי, כל מה שכתוב בתורה זה אמת מוחלט. רק מה, אפשר להבין, שהתורה היא אינסופית. אז אי אפשר כל הזמן להסתכל עליהם בתור רחל ולאה הגשמי, כי הם רוחני, אז איך עכשיו הם? תקשיבו, רגע, אני אגיד לכם מה, תסתכלו, שעכשיו, ודאי שהם היו, אבל עכשיו שאני מדבר עליהם, התורה היא נצחית, אז עכשיו מה שייך אליי עוד הפעם לדבר עליהם כמו ילד מהגן, היה אברהם, יצחק ויעקב, אלא עכשיו אני צריך להסתכל עליהם ברמה יותר גדולה, פה מדובר על ספירות ועניינים וחוכמות, זה רמזים, הבנת? ודאי שהם היו. ודאי שהכל זה אמת. רק מה, התורה היא אינסופית. אם היא אינסופית עד אינסוף, אז אי אפשר כל הזמן להחזיק את זה כמו ילד קטן, מה שלמדתי בגן. צריך להתקדם. בדיוק. אז עכשיו הנה הוא אומר ככה, אבל רחל... זה תרובת, זה פרדס. נכון. אז הוא אומר, אבל... בגלל זה אמרתי לכם עכשיו, אנחנו לומדים סוד עכשיו. אבל רחל, שהיא בחינת התורה שבעל פה, מסרה כל הסימנים לאחותה לאה. שהיא בחינת התפילה, ומלמדת אותה איך לדבר עם יעקב, שהוא כלל התורה, ואיך לעשות מהתורה תפילה, ואזי באמת נכלל רחל ולאה יחד,
כי התורה שבעל פה והתפילה, שניהם בחינה אחת, ושניהם מתחברים עם יעקב, שהוא יסוד כל התורה כולה, והכל כדי להוליד 12 שבטים, שיש בהם 49 אותיות כנגד שמע ישראל, השם אלוקינו אחד. זה 49 אותיות שיש בשמע ישראל. זה להגיע לייחוד הזה, להבין שיש רק אחד, השם אלוקינו, השם אחד, אין כלום. ברגע שבן אדם מגיע לייחוד הזה, הוא מבין שזה עיקר, אין פה כלום, רק הוא. אז אם אני מבין שרק הוא, אז למי אני הולך? אליו. נכון או לא? אז הוא אומר, כי באמת בכל אלו הדברים, שאין יודעין מהיכן ההתחלה. לא יודע מאיפה ההתחלה, מה להתחיל מהתורה או מהתפילה? ומה אני צריך להתחיל? ומה ההתחלה? לא יודע מאיפה ההתחלה. אז רגע, אני צריך קודם כל, כמו שהוא עשה עם רחל, קודם כל לקחת את לאה, להתחיל עם התפילה, אבל רגע, על מה נתפלל? אם אני אקח רק את לאה עכשיו, על מה נתפלל? אני נתפלל על מה שחסר לי. חסר לי BMW, חסר לי גם יחטה, חסר לי איזה 100 מיליון שקל בבנק, אתה יודע, גם מיליון שקל אני מסתדר. למה? היה לנו מיליון שקל. כן, אז אני רואה מה חסר לי, נכון? איפה כואב לי. אבל, אז אם ככה, אז רגע, אז אני מתחיל עם התורה שבכתב, או רגע, אני מתחיל עם התורה בכתב, אני לא מבין כלום. אז מאיפה אני אתחיל? כי באמת בכל אלו הדברים שאין יודעים מהיכן ההתחלה, צריכים להתחיל משניהם ביחד. ולעסוק בזה ובזה. אז באמת, מה צריך, איפה ההתחלה? קודם כל תעסוק בתורה שבכתב, בעל פה. וגם תתחיל להתפלל. שניהם ביחד תעסוק. ולאט לאט מה יקרה? כמו בעניין זה של התורה ותפילה, שאין יודעים מהיכן ההתחלה. וצריכים להתחיל משניהם. דהיינו לעסוק בכל יום בשניהם. ללמוד קצת היום ולעסוק בתפילה קצת היום. והזי אף על פי שבתחילה בוודאי אינו יודע היטב סדר התפילה. בהתחלה אתה לא יודע מה אני צריך להתפלל, אני לא יודע מה חסר לי באמת. ואיך לעשות מהתורה תפילה, אני לא יודע איך לעשות מהתורות תפילות, אני לא יודע מה חשוב עכשיו, מה אני צריך עכשיו, אני לא יודע, כן? אף על פי כן השם יתברך מרחם עליו, הוא מאיר עיניו, הוא מוסר לו סימנים ודרכים מהתורה שבעל פה. עכשיו שאתה מתחיל ללמוד תורה שבעל פה, השם מאיר לך עכשיו על מה תתפלל. תתן לך סימן, זה הנקודה הזאת עכשיו. פתאום מאיר לך על מה להתפלל. הבנת? פתאום אתה קולט על מה להתפלל, ואז אתה, מה קורה? שבורא מתחיל לסמן לך, ואתה מתחיל לראות את זה בעיניים, כי אתה רואה את זה. אתה רואה שפתאום השם מאיר לך, פתאום להתפלל על הדבר הזה, ואתה רואה שהדבר הזה באמת חשוב, ופתאום מתחיל לענות לך. כי ברגע שבורא מתחיל לתת לך סימנים, אז עונים לך בתפילה. למה? כי אז יעקב הוא יודע שזאת רחל. הבנת? הסימנים שהתורה נותנת לך זה סימנים שעכשיו שאתה מתפלל לשם, השם עונה לך. למה? כי יש לך את הסימן. נתתי לך סימן. עכשיו שהשם שומע את התפילה שלך, זה הסימן שנתתי, אז עכשיו אני אענה לו. הבנתם? אז על ידי שבן אדם לומד תורה שבכתב, תורה שבעל פה, והוא מתפלל, התורה שבעל פה היא מלמדת אותו על מה להתפלל ואיך להתפלל. וזה, אז הוא אומר, וככה צריך לעשות תפילה, ואיך לעשות מהתורה תפילה, ואף על פי כן, השם יתברך מרחם עליו, הוא מאיר עיניו, הוא מוסר לו סימנים, ודרכי התורה, הוא מלמד אותו לפי בחינתו, כי צריך ללמד אותך לפי המקום שלי, שאני נמצא, זה לא איזה משהו שאני יכול ללמד אותך איזה רב, וללמד אותך או למדת בספר, למה? כי זה לא שייך אליך, בורא עולם נותן לך סימנים במצב שלך, התורה שבעל פה יכולה להעיר רק לך, כמו שאמרתי לכם, זה מעל הפה, זה בלב. זה משהו שהשם מאיר לך פתאום בתוך הלב, את ההבנה הזאת, פתאום משהו העיר לך פתאום בנקודה, בתורה שבעל פה. וזה דרכי התורה, הוא מלמד אותו לפי בחינתו איך לעשות מהתורה תפילה. ואחר כך על ידי התפילה יודע להשיג את התורה יותר. עכשיו על ידי שהוא למד, על ידי הסימנים, עכשיו פתאום נפתח לו יותר, עכשיו הוא יודע איך להיכנס עוד לתורה. הוא יודע מה הוא צריך עכשיו לחפש, נכון? הוא לומד עכשיו איזה נושא, זה מושך אותו עכשיו, הוא הולך לשם, הוא הולך לחפש את זה, נפלתי במקום הזה. ואז מה קורה לו? הוא פתאום לא מתבייש לבקש מהשם על הדברים שהוא נופל, הוא פתאום מבין שכל הדברים שאני נופל בהם, אני אסור להתרחק מזה, הפוך. אני עכשיו אחרי שלמדנו בתורה שבעל פה שרבנו מגלה לנו שהדרך שמראים לך זה התרחקות, אז עכשיו אני מבין, מרחקים אותי, זה כיוון. לפני זה, אם היו מרחקים אותי, מה הייתי אומר? לא רוצים אותי. עכשיו, התורה שבעל פה לימדה אותי שמה? שזה קשה, זה בכיוון. אז טוב, אז אני קודם כל בכיוון. אז אני לא מתייאש. ואז אני מתחיל להתפלל על זה, ריבונו של עולם, תעזור לי לא להתייאש, תן לי ללכת בכיוון, אני מבין שזה ככה, תעזור לי להאמין שאתה כן שומע את התפילה שלי, ושאני כן זז לכיוון הזה. ורק כשקשה לך אתה יכול להתקרב. אין דרך אחרת. כל היופי זה גם חלק. ואז... זה כבר כשאתה במסלול, זה כשאתה בפנים. ההתחלה היא קשה מאוד, לא פשוט. זאת אומרת ככה,
ואז זוכה לידי הסדר התפילה יותר, וכן בכל פעם שכל אחד מחזק את חברו, התפילה, מחזק את חברו, התפילה, את התורה, והתורה את התפילה. אז קודם כל, אמרנו עוד פעם התורה מחזקת את התפילה, ופעם התפילה מחזקת את התורה, וככה צריך ללכת עם שניהם. ראו, טובים השניים מן האחד. שאם אחד ייפול, אז השני יקים אותו. לפעמים בן אדם הולך עם התורה, רק עם תורה. ביום אחד שהוא ייפול מהתורה, אין מציאות שהוא לא ייפול מהתורה. אין מציאות. חייב לעלות ולרדת. עכשיו שהוא נופל מהתורה, מה יהיה לו? אם אין לו תורה, אם אין לו תפילה, הוא גמור. מתרסק. אבל אם יש לו גם תורה וגם תפילה, והוא משלב את שניהם ביחד, הוא יודע שאי אפשר בלי. הוא לא עכשיו אומר, לא, אני למדן וזהו זה. רבנו אמר, למדן לבד, זה לא שווה כלום. להיות רק למדן, להיות תלמיד חכם ככה ולבד, זה אין כלום. רבנו אמר, עיקר זה להיות למדן וצדיק. עיקר זה להיות למדן ולתקן את המידות שלך. כי אתה יכול ללמוד את כל התורה, גם מבין נאמר, בן אדם יכול ללמוד את כל התורה ישר והפוך, וקל לו, ולשנות מידה אחת הוא לא יצליח. וכל העניין שלנו זה לצאת מהמידות הרעות שלי. כמו שעברתי לכם פעם שעברה, עם 7 נקודות מאחורה. שבשביל לצאת מהנקודות האלה, שהאור הזה שירד, מהאור האלוקי שיורד, והנקודות האלה הן חסומות אצלי. למה? כי אני מדומיין. בכל מיני דמיונות שדמיינתי את עצמי. ולצאת מזה, זה רק על ידי שבן אדם מחבר את התורה והתפילה, יודע ששניהם ביחד, אי אפשר לבד. לא רק עכשיו אני רק אלמד תורה, ואני אהיה תלמיד חכם, וזהו, זה לא יעזור לי, אני צריך להיות גם צדיק. איך נהיה צדיק? על ידי שבן אדם מתפלל. בן אדם מתחיל להתפלל, רבנו אומר בתורה, למדו, שעל ידי תפילה, על ידי שבן אדם מתבודד, על ידי התבודדות, בן אדם יוצא מכל התאוות שלו. כי אם אתה לוקח עכשיו איזה מידה, כעסן, סתם דוגמה, ואתה הולך על הערים, ואתה מתבודד על זה כמה חודשים. באמת, אתה מתבודד על זה כמה חודשים. אחרי כמה חודשים אתה יוצא מזה לגמרי. ככה כל מידה שאתה לוקח אותה, ואתה מתחיל להתפלל עליה רצינות, ואתה לומד אותה, אתה לאט יוצא מזה. בעולם לא שם אותנו בבית סוהר סתם, זה בבית סוהר של התאוות האלו, הוא שם אותנו בבית סוהר הזה שאנחנו נוכל לצאת מזה. איך? על ידי תורה שבעל פה, שהיא מלמדת אותי לא להתייאש ולהתחזק, והיא נותנת לי סימנים, איך לדבר עם השם, ועל מה כן לבקש, ולהפסיק לבקש כל היום רק על אוכל ולשתייה, אלא באמת להתחיל לבקש על המקומות האלה שצר לי בהם, וקשה לי בהם, ונראה לי שאני לא יכול להתקרב לשם בגלל המקומות האלה שאני נמצא בהם, פתאום התורה שבעל פה מלמדת אותי לא להתייאש מזה, להבין שזה, הכל זה מרצון השם, ואני חייב להמשיך ולא להתייאש, ועל ידי זה בן אדם זוכה לכל הישועות שמזכה אותנו. יש לזה עוד הרבה מה לדבר, אבל נמשיך לדבר. כן, כן, לא, אני אומר עוד הפעם, בעזרת השם. חזק וברוך. ברוכים תהיו, חבר'ה. חזק וברוך. אשריך. מה, לפתוח גם את זה? כן, למה?